זה היה פעם עץ, עץ גדול, גבוה, שנתן צל כאן על הרחוב. והנה עוד עץ אחד, והנה עוד אנשים שהגיעו ללוויה או לשבעה. ואלה העצים שהיו, אלה בוודאי יקרתו אחרי שראש העירייה שלנו, מר רוביק דנילוביץ', קשל בשמירה עליהם. ושם יש איזשהו גזע, גזע ענק, של עץ ענק שהיה כאן ונתן צל. למה עקרו אותם? למה קרתו אותם? לא ברור. במקום לשמור על העצים האלה, עיריית באר שבע פשוט בדורסנות איומה מחריבה אותם, קורטת אותם. כי עץ כזה שיגדל לוקח כמה עשרות שנים. אבל